יש כבר שלטים מורמים לכבוד מי שכבר עולה ובא בשערי האולפן שלנו. תשמע, אני מודה שהתעקשתי שהאומן הזה יגיע אלינו. גם בגלל שאני באמת אוהב אותו בתור בן אדם, אבל גם בגלל שאני אוהב אותו בתור מוסיקאי, והייתה איזו תחושה שיותר מדי דיברו איתו על התוכנית טלוויזיה הזאת שהוא השתתף, שאני אפילו לא עומד להזכיר את שמה. לא בגלל שם באום. לא בגלל ש... כן, בדיוק. לא בגלל שאני לא אוהב את התוכנית הזאת, אלא בגלל שאני רוצה לדבר איתו היום באמת על המוסיקה שהוא אוהב לשמוע והמוסיקה שהוא יוצר. והוא כאן איתנו, ובגלל זה כל ההיסטריה שאתם רואים מחוץ לאולפן השקוף, קבלו את אמיר פיי גוטמן! היי מוטל. שבת שלום, צהריים טובים. לא, הוא יושב בין שנינו, בין שנינו. בחף. יש פה הרבה מעריצים בחוץ, אבל יש פה גם מעריצה קטנה וג'ינג'ית שלנו. שלום. שהיא הצטרפה אלינו, קוראים לה זיו. שלום זיו. והיא כאן. שלום זיו. שלום זיו. שלום אמירי. אתה יודע, זה יש לי פלשבק. למה? כי המקום הראשון שאליו הביאו אותי שנייה אחרי שיצאתי מאותה תוכנית שאתה לא רוצה להזכיר את שמה, זה היה פה. אבל הנה הזכרת, לא שאלנו שאלה ואתה כבר מזכיר אותה? לא, פשוט היה פלשבק מטורף שישבתי פה, אני זוכר, היו פה עוד כמה... אז באמת, איך אתה מסכם את כל התקופה הזאת של כוכב נולד? אני מאוד נהניתי, צביקה הדר בחור מדהים. ובכלל, כל הדברים שמרגול אמרה עליי, זה... אין משהו שגורם לי יותר אושר מהמחמאות שהיא הריפה עליי. יפה. אנחנו לא נדבר איתך על האח הגדול. מהמם. לא בגלל שאין לנו שאלות לשאול אותך על האח הגדול, אלא כי יש. רוצים... יש. במיוחד לגיורא, אגב, שצפה בכל הפרקים ובכל התוכניות, אבל מעניין אותנו באמת לדבר כן. על המוסיקה שאתה אוהב ויוצר. מהמם. עוד מעט גם נשחק איתך את המשחק שאנחנו משחקים עם כל האורחים שלנו, וגם יודבק לך עוד מעט איזה פתק על המצח, אף קלון. אוי, לא. וגם מחוץ לאולפן השקוף, אמיר פיי גוטמן בהופעה חיה כאן בערוץ המוסיקה, אבל בוא נחזור רגע לתקופה ההיא של הי-פייב. כן. ספר לנו קצת. מה אתה רוצה לשמוע על הי-פייב? מתי אתם מתאחדים? זה שאלות ש... מתי אנחנו מתאחדים? אני אגיד לך את האמת, אחרי הקיץ אנחנו בדיוק נחגוג 10 שנים מאז הפירוק, וכל הזמן שואלים אותי את השאלה הזאת, לא רק אותי, שואלים את כל חברי הלהקה את השאלה הזאת, ביום שמישהו באמת יהיה רציני ויחליט שחשוב לו לעשות את הדבר הזה, אז אולי זה יקרה. כולם במוזיקה חוץ? מלבדך. אני מאמין שכולם מתעסקים במוזיקה בדרך זו או אחרת. אתה לא בקשר איתם? אני בקשר עם כולם, אבל אתה יודע, אני לא מוסמך לפרט על החיים שלהם. אנחנו דווקא מאוד בקשר, ויש בינינו היום הרבה מאוד חברות ותובנות של דברים שלא היו כשהיינו 10 שנים אחורה, ילדים, אבל זה... אתמול ראיתי בדיוק את התוכנית הנהדרת סוף עונת התפוזים. נכון. והיה את הפרק על כוורת. היא משודרת עכשיו בשידור חוזר בעוד בידור ישראלי. בדיוק, כן. תוכנית ש... לך על זה. קוטנר עשה ל... שעות? לא, זו תוכנית מדהימה, ואתמול בדיוק היה את הקטע על כוורת, והם נאמרו שם כל כך הרבה משפטים שאתה פשוט יכול להעתיק מלהקה ללהקה, שזה פשוט מדהים ש... משפטים על מה? על איך להקות קמות, ואיך מגיעים לשיא, ואז כל אחד רוצה את הפינה שלו, ואז כל אחד רוצה לבטא, ואז הייחוד הסגנוני של הלהקה הולך קצת לאיבוד, ואז הלהקה מתפרקת, בגלל שחושבים ש... אתה יודע, האגו נכנס. מה היה? אם אתה... זה מאוד סבוך הנושא הזה, אבל... אני פגשתי אתכם גם בהרבה הופעות, וגם בפסטיגלים, בילינו ביחד. נכון. בהרבה חדרים אחוריים, ותאים מוזרים, כי שם מתלבשים בפסטיגלים. המון אינפורמציה. המון אינפורמציה. אבל יותר מדי. מה היה רגע, מבחינתך, השיא של הי-פייב? כאילו שאמרת, זהו, זה כבר, תראו את הטירוף הזה, זה כבר רגע שאני לא יכול יותר, שאחריו כבר אין לאן לעלות. מבחינת ההרצה, מבחינת ההיסטריה. אני חושב שהרגע, היו לזה הרבה רגעים, כי כפי שאתה יודע, זה היו 3 שנים מאוד מאוד אינטנסיביות מבחינת באמת ההרצה. והיו רגעים מטורפים כמו יום עצמאות 98 שעשינו 10 הופעות ב-32 שעות. וואו. ובכלל היינו מחוצים בתוך... מה השיא שלך? אמבולנס. כמה הופעות? השיא שלי? לא יודע. לא יודע מה השיא. אבל לא כמו לא 10, לא 10 הופעות. לא, זה היה... הי-פייב זה היה באמת אי אפשר... היה את הרגע, תרשה לי לספר, בפסטיגל שכל האומנים שרים, ולרוב אתה שומע את השיר בקהל. כשהי-פייב עלו לבמה בפסטיגל, ואני לא צריך לספר לך, זה אז היה בהיכל הספורט, 10,000, 11,000 איש בקהל, לא שמעת את השיר שלהם. שמעת רק צרחה אחת גדולה מההתחלה ועד הסוף. אם השיר היה 3 דקות ו-15 שניות, זה היה צרחה של 3 דקות ו-15 שניות. אם השיר היה קצר יותר, זה
פשוט לא היה יום. נגיד שכל האנשים שעוברים דבר כזה בעצם מספרים על זה אחורה באיזשהו סוג של טראומה. לא, לא. שאתה שומע את אדם, ואתה שומע באמת... זה תמיד נשמע, בסופו של דבר, נורא קל להבליט את הדברים שהם כאילו היו הקשים, כי זה הרבה יותר מעניין מאשר לספר עוד פעם על כמה היה נעים וזוהר וזה, אבל זה היה שילוב. זאת הייתה חוויה די קיצונית, כי היא לא קורית הרבה, ואני לא חושב שהיא יכולה לקרות היום, מהסיבה הפשוטה שבאותה תקופה היינו לבד, והיום יש לך כל כך מגוון רחב של אומנים שאנשים אוהבים לראות, שבעצם אין את התופעה הזאת של 200 ילדות שיושבות יום יום יום. תמיד תזמון בדברים האלה. תגיד, אתה חושב שלא מספיק פרגנו לכם? כי אני, תראה, היום, נכון, עומד על צוק? כן. זה עכשיו שיר נושא של סדרה, של סדרה, נכון, של חשופים, של מה? לא זוכר איזו. חשופים, נכון? חשופים, חשופים. ופתאום בגלגלץ, גם לאט לאט מתחילים, יותר ויותר אתה שומע i5, i5. בזמנו אני לא זוכר שכל כך פרגנו לכם. לא, גם לזה היו גלים. היה בהתחלה שהתקשורת נורא קדשה אותנו, אבל הקהל התחיל להתלהב בהיסטריה, ואז באיזשהו שלב כשאתה מנצח את הקהל, בסופו של דבר התקשורת לא יכולה ללכת כל הזמן נגד הקהל. וגם לא, זה לא היה מוחלט, כי היו הרבה אנשים שלאט לאט הבינו שאנחנו סך הכל עובדים מאוד קשה. אני חושב שבסופו של דבר אנחנו מדינה כזאת שאנחנו מעריכים דברים הרבה יותר אחרי שהם מתים. תגיד לי, זה נכון שיהודה לוי... אם אמרתי דבר קשה לשעה שתיים, אחת הצהריים. זה נכון שיהודה לוי, כן. אותו יהודה לוי האמיתי, נכון. היה באודישנים ללהקת i5? כן. זה נכון, זה סיפור ידוע. המשורר יהודה לוי. לא, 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 יהודה לוי... הרחוב. הוא לא התקבל, כן. יהודה לוי. נכון, הוא היה באודישנים. יהודה היה באודישנים, אבל הוא היה צעיר מכולנו באיזה 3-4 שנים, ובסופו של דבר, בוא נאמר שהוא לא נכנס ל-i5 לא בגלל יכולות. זה בטוח. מה הקליפ הכי טוב של i5? מה הקליפ הכי טוב? לדעתך? כקליפ? כקליפ. לא כל כך עשינו המון, אבל אין ספק שלדעתי עומד על צוק. עומד על צוק? כן. אוקיי, אז אולי נמצא את עומד על צוק. עומד על צוק, הנה, כותבים פה... טל, אני אוהבת אותך. תודה. תגיד לאמיר שישיר את השיר עומד על צוק. אגב, הפורום שלנו פתוח, אם יש לכם שאלה לאמיר, בכל נושא שהוא, כנסו. ול24.maco.co.il, גם תשאלו את אמיר פי גוטמן שאלות, וגם, אני מזכיר לכם, תבחרו את הקליפ הגרוע ביותר בכל הזמנים, או האזוי ביותר, או המצחיק ביותר. אתם קובעים את מצד הקליפים האזויים היום ב8:30 בערב, ביחד עם עדי מלבלוי וסימי ריגר. אבל לפני זה יש לנו כמה שאלות. מוסיקליות אליך. בבקשה. יש לנו כזה שאלון שאנחנו שואלים כל זמר וזמרת שמגיעים לכאן היום. מה השיר הישראלי, אמיר, שגורם לך לבכות? התחלנו מהבכי? כן. זה מקרי. האמת היא שיש שיר אחד ישראלי, יש שיר אחד ישראלי שבאמת בפעם הראשונה ששמעתי אותו, נסעתי במונית ופתאום היה את השיר הזה, וקוראים לזה, איך קוראים לאהבה שלך, שיר פוליקר, וזה באמת שיר שהביא אותי לדמעות. בשניות. כן. כנראה היה יום רגיש, אני יודע. שאלה נוספת. וואו, זה שיר מדהים. איזה שיר שלך? כן. הכי נמאס עליך. אני אגיד לך את האמת, אני, זה שיר שלא שרתי מאז עם i5 אף פעם, למעט שירים אחרים של i5 שאין לי בעיה לשיר. מוצא, אתה אומר. כן, זה איכשהו... זה השיר. זה מסמל אצלי הרבה, זה גם שיר ש... זה היה השיר הראשון של i5 שיצא, שבפוקס גם יצא, זה שיר שכתבתי בכלל לאיזה חברה שנסעה לחול להרבה מאוד זמן, ופתאום הפך להיות הסינגל הראשון של i5, וככה... איפה היא היום? איפה היא היום? חברה מאוד קרובה שגרה בגבעתיים. חזרה. כן, וזהו, וזה כאילו, לפעמים הדברים הכי, שאתה עושה הכי במקרה בעולם, קורה מזה דברים גדולים. עוד כמה שאלות. עדיין אני לא כל כך אוהב לשמוע את השיר הזה. אופה. כן. אני רואה שאתה, אני יודע שאתה אוהב המון הופעות דווקא בחול. כן. אתה שלחת אותי להופעה של מדונה, ואני מודה לך על זה עד היום. אבל איזו הופעה ישראלית הכי ריגשה אותך? הופעה שראית... אני גם רואה לפעמים הופעות של אנשים שאני מאוד אוהב בארץ. מאוד נהניתי, הייתי בהופעה של אריק ברמן לפני כמה חודשים, והיה מדהים, היה אנרגיה ממש מדהימה בקהל. הייתי בהופעה של מירי, מוסיקה, שהיא זמרת על. וכשהיית יותר צעיר, הופעה שכזאת גיבשה אותך ואמרה לך, וואו, כזה אני רוצה. אוי, אני זוכר כל כך הרבה דברים מהופעות של סיימן וקורינה לל, יש לי איזה זיכרון כזה ממנה בפסטיבל הרד, שרקדנו איזה 3 שעות לשירים שלה. אני, כל החיים שלי, טל יודע, אני אוסף מוזיקה מאוד גדול, ממש מהרבה מאוד שנים,
וזה הדבר שאני הכי אוהב בעולם, כאילו, אין כמעט אומן שאני לא אוהב לשמוע אותו. בוא נשחק עם אמיר רגע לפני הכפיל הבא, כן. את המשחק שלנו. גיורא, יש לך פה את המדבקות ואת ה... איפה זה? יש המון המון משימות בבת אחת, אוקיי. תשמע, אמיר פה בשביל שנשתעשע ביחד. אגב, אמיר חזר מיוון. נכון. איך היה? האמת. יש לך איזה מלון טוב להמליץ? האמת שכן, אבל אם אני אמליץ לך עכשיו... עם מי נסעת? עם ינאי? כמובן. זה נהיה כבר כאילו, כולם כבר יודעים אם יול. לנצל את העניין. זה מעניין אותי, ינאי. זה השאלה היחידה שאני יכול לשאול על האח הגדול. בבקשה. כי זה... זו השביעית, אם אני סופר נכון. לא, זה משהו שהעסיק אותי. ינאי, כאילו גם עכשיו, מה, כי מזהים אותו ברחוב? כן, לא סתם, יש כאלה שמתקשרים ומבקשים אותו עכשיו. אבל, וזה קרה לא פעם אחת. מסיכוני העניין. זה קרה, לא, בסדר, אני בהחלט מבין אותם. אני יכול להגיד לך שכל הסיפור הזה עם ינאי, אתה יודע, עברנו שם חוויה באמת מאוד מיוחדת. מי? כולנו, כל השותפים ה... שותפים האחרים. בקיצור, אז עברנו חוויה מאוד מאוד מיוחדת שאנחנו, ללא ספק כל אחד מאיתנו, ייקח ממנה הרבה מאוד דברים הלאה. ואני יכול להגיד לך שספציפית לנושא הזה של ינאי, מבחינתי, אני עברתי רגע אישי, פרטי. רק אחר כך, כשיצאתי משם, הבנתי מה זה עשה ברמה הארצית, ומה זה עשה להרבה מאוד אנשים שמעולם לא ראו ולא נחשפו, וישבו ומסתבר מאוד התרגשו, וכשראיתי אחר כך שכתבו עושים היסטוריה וכל מיני דברים כאלה, הייתי... די בהלם, כי מבחינתי זה היה הרגע האישי שלי שם. נכון, אני התקשרתי לאמיר ואמרתי לו שהרגע שלו, שהוא נפגש עם... זה היה אחרי המשימת מסעדה, אחרי שהוא נפגש עם ינאי בחדר של האח הגדול, היה בעיניי רגע שבשבילו היה שווה את כל הכניסה הזאת לווילה. היו שם עוד כמה להגיד, דברים שווים. הוא היה צריך להיות שם. לא, נכון. לא, היו שם עוד כמה דברים שווים. אגב, זה הזמן להגיד שהקווים עדיין פתוחים. זה נכון. לאמיר סמסור 2. לא, תודה. הספיק לנו, זה היה 3.5 שבועות של שחרון חושים, זה מתבקש. כן. אבל היה, באמת, זאת חוויה מיוחדת, יוצאת דופן, שצריך להסתכל עליה בצורה מאוד ספציפית, ו... אבל בוא נחזור לדבר על מוזיקה. ועכשיו אנחנו מדברים על מוזיקאי או מוזיקאית, כן. שהולכים להיות לך על המצח. אוי, איך אני שונא את המשחק הזה. זה אחד הדברים הכי גרועים שיכולתם לעשות לי. כן. באמת? כן. כן, אמיר, זה גרועות מה. נו. אני גרוע במשחקים. יש פה, אמיר הביא פה כמה אנשים, אנחנו מבקשים לא לעזור לאמיר. בכן ולא בלבד. כן ולא בלבד. מי נמצא לך על המצח? זמר או זמרת ישראלים. זמר או זמרת ישראלים? שאלות בכן ולא. אוקיי. זמרת? כן. עד עכשיו מעולה. אתה יכול לפרוש. זה מישהי שאני מכיר טוב? כן. סביר. פעילה ו... בימינו? הוא יהיה טוב במשחק. לבעל כולם ברמה כזאת של פעילות. מה אני אשאל? היא רווקה? לא. זאת אומרת, כאילו כן. כן, כן, היא רווקה עכשיו. אתה מסגיר. אתה יודע. אתה מסגיר את התשובה. מה, היא התגרשה כאילו לא מזמן? כן. אוקיי, זאת מיכל עמדורסקי? נכון. ידעת מה לשאול, ידעת מה לשאול. אתה עברת את זה אחרי 4 שאלות. אגב, היא מאוד לא אוהבת... מירב פלדמן הייתה עם זה רבע שעה, עם הפתק הזה. תודה לאל. היא מאוד לא אוהבת שמדברים על הגירושים, זה משהו שהיא רוצה באמת לשמור בצנעה. כן. זה משהו שלה ושל זה, והיא לא רואה שמדברים על זה, ובואו נשמור על זה ככה. טוב, תשמע את הקהל בחוץ, וגם יותר נכון תראה את הקהל בחוץ. ההיסטריה מתחילה פה להתחמם, כי אמיר פיגוטמן עוד מעט יוצא החוצה. וואו. הקהל שנמצא מחוץ לאולפן השקוף שלנו, כדי לשיר כמה שירים. אבל לפני זה אנחנו רוצים לראות עוד קליפ של i5, והזכרת את עומד על צוק. כן. ואנחנו רוצים לראות את עומד על צוק, ואחרי זה יש לנו עוד כמה שאלות אליך. אתם מודים על צוק בקליפ? אנחנו דווקא בקליפ יושבים על ספה שאפשר לומר שהיא נוחה כמו הספה. באמת? ודווקא קליפ משובח ביותר. אז אתם הולכים לראות עומד על צוק. בינתיים, תכתבו שאלות בפורום של ערוץ 24 לאמיר פיגוטמן, אנחנו מבטיחים. טל מכיר אותי יותר מדי כבר, הוא לא יודע מה לשאול אותי, זה כאילו, תעזרו. בואו נחזור ככה ברצף המוסיקלי שלך. לימים שהיית שלמה גורניק. אחרי i5. כן. מתי הבנת שאתה רוצה לפצוח בקריירת סולו? כי לא כולם בסופו של דבר המשיכו בקריירת סולו אחרי i5. גם זה עניין מורכב, אתה יודע ש... לצאת מפרויקט כמו i5 ולהמשיך כאילו כשום דבר לא קרה, זה לא דבר שלוקח יום, ובטח לא לאור העובדה שגם השוק כבר התחיל להשתנה והתחילו להיות כוכבים נולדים כל שנה וכל מיני כאלה, ובסופו של דבר אתה לא יודע
ואתה מאמר כמו שאתה מאמר בכל תחום אחר בחיים. אתה לוקח החלטות, ואתה מקווה שההחלטות שלקחת היו נכונות. ואתה משתדל לא לעשות טעויות, ואם עשית טעויות ללמוד מהן. ובסופו של דבר, השנים אומרות אם זה קרה או לא קרה. וגם אני, במקרה שלי, הדבר הראשון שידעתי אחרי הפייף זה שאני צריך לצאת לחופשה ארוכה, שבמהלכה אני עובר גם התבוננות עצמית מחודשת ברמה הכי אישית, מהסיבה פשוטה שכשיצאנו מהאי-פייב, אני לא חושב שמישהו מאיתנו כבר חשב בצורה, נקרא לזה נקייה. תשמע, זה בטוח נורא נורא קשה שזה פתאום נגמר. לא אחרי שאתה כבר יודע להקיע... בנקודה הזאת... פתאום יש איזה רגע שאתה אומר, וואו, אני יורד לקנות לחם, ואיפה הילדות? אגב, הם המשיכו לצרוח, נכון? גם אחרי. או שהייתה איזה באמת תקופה ש... לא, לא. שהיה שקט מוחלט בחדר המדרגות שלך. עברתי, המשכתי לעבור דירות כל 4-5 חודשים, תקופה ארוכה. באמת? מה גם שבאמת במקרה שלי, חצי שנה אחר כך יצא אלבום, ואז נכנסתי להבימה וכל מה שקרה. מרילו. אז לא היה רגע כזה. אתה יודע, זה תמיד במקצוע יש גלים. אז ברור שהיה רגע כזה, וחלק מההתבוננות העצמית הייתה להתמודד גם עם הרגעים האלה. ובסופו של דבר באמת התברכתי בהמון מזל ובאמת ביכולת להעביד את עצמי בפרך, כדי להמשיך ולעשות כל מה שאני עושה כבר 10 שנים כמעט מאז. וזהו. טוב, ואז יצאו 2 אלבומים, שאני חייב להגיד שאת האלבום האחרון אני מאוד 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 אוהב. אתה גם עזרת לבחור את השם שלו. נכון. ואני חייב להגיד שזו גם פעם ראשונה שראיתי את שמי מופיע ברשימת הקרדיטים של התודות, וזה היה חלום חיי. באמת? נשבע לך. יש לי איזה חלום מעובד כזה. אז הקשמתי לך 2 חלומות חיים, אה? לפתוח איזה דיסק, ובסוף שיהיה כתוב, תודה רבה לטל מוסרי. אז זה קרה. אז אני, זה קרה, וזה דיסק מעולה, וזה אלבום מצוין, ואתה עובד על עוד אלבום, נכון? או על פי מה? אני מיד אחרי יום עצמאות יוצא שיר חדש, מתוך פרויקט קיץ של, שהוא כמה סינגלים, לא, אנחנו... שמי כותב? מי כותב לך? את השיר הראשון, הטקסט שלו כתב כפיר אפשטיין, את השיר השני כתב ניר ממון. ניר ממון, שכתב לנו את ראש בראש. שכתב את ראש בראש שזכה השנה בפסטיגל. קיבלתי אתכם. ומה? אמיר כתב לי ביחד עם ניר ממון את ראש בראש שזכה השנה בפסטיגל. נכון. אגב, כל פעם שאמיר כותב לי שיר לפסטיגל... אתה מקום ראשון. משהו כזה. לא, זה היה פעם ראשונה, לא? כן. פעם ראשון. זכינו, אבל גם לפני... יש פרסים בעניינים האלה? של הפסטיגל? יש פרסים... אני ואמיר מנסים... חודש וחצי קייטנה של כיף עם רוח על חשבון זה. אגב, אחת הסיבות שביקשתי שאמיר יבוא, זה שאני ואמיר מנסים להיפגש כבר... יותר, מסוף הפסטיגל, מינואר. עכשיו, אז הוא אמר לי שהוא נכנס לאח הגדול, כל התקופה של הפסטיגל אי אפשר להיפגש. אז הוא אומר לי, אני נמצא באח הגדול, אז אי אפשר להיפגש. אחרי זה הוא טס ליוון, אי אפשר להיפגש. עכשיו אני אנג'סט לו כל השבוע, יגיד לי, אני עובד על שבת הבאה, כי אני מנחה בערוץ 24. אז מזל שיש גם שבת הבאה, יש הופעות יום עצמאות, אבל אל תדאג, גם לא יום עצמאות, אני בטוח שאנחנו נמצא זמן להיפגש כמו שצריך. טוב, שמשיכו להיות עסוקים. כן. זה הדבר הכי חשוב, לא? כן, כן. אנחנו אלו בתקופה זו, ואני חושב שעד שאתה מתארגן לך, בחוץ 40 מעלות, כך רשימה ארוכה לפני שאתה יוצא החוצה. בוא'נה, ים אנשים, מה קורה? ים אנשים, בוא נשאל אותם. במיוחד בשבילך. האם אתם בחוץ שם שומעים אותנו ומוכנים להופעה של אמיר פי גוטמן? נראה לי שהתשובה הייתה כן. דווקא אני לא ממש הבנתי האם התשובה היא חיובית. חיובית, חיובית. אכן, אמיר, מחכים לך בחוץ, אבל לפני זה, אמיר הולך להתארגן בחוץ, מחוץ לאולפן השקוף.